Einar og Reidar. Håper holdet. Hallo. Ja, det cirka 30 år siden det her. Så jeg har lyst til å si til Einar at tror du det går bra? Jeg vet ikke. Ja. Ja vel, Simen, da er vi klare. כל בוקר אני מתעורר בערך שעות 10 רוצה לראות השמש עד ושמצות מסתירים פותח התריסים ולא רואה השמש כי את השמש מסתירות שורות של בניינים עושה לי כוס קפה ומדליק לי הסיגריה יוצא אל המרפסת לפצח קרבים הציפורים יורדות לעציצים של המרפסת ומחזמות איתי את שיר הבטלנים הופה הולה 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 הופה הולה הולה הופה הולה הולה הופה הולה הולה הופה הופה הולה הולה הופה הולה הולה הופה בשעות הצהריים שולח את הכלב מצר עשוי מקש לקנות לי מפרטים כשהוא חוזר אני מכין לי שנינו צהריים כי הציפורים אכלו את כל הגרעינים פתאום אני שומע ירצצו דרכי בדלת פותח את הדלת נכנסת השכנה שומע בנימוס שאם זה לא יפריע היא תפזם איתי את הבטל שלי הופה הולה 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 הופה הופה הולה הולה הופה הולה הולה הופה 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 הולה הולה הופה הופה הולה הולה הופה הולה הולה הופה הופה אחר הצהריים יוצא לי עם הכלב לשאול קצת אוויר בפארק מחוץ לעיר הציפורים נחות מאושרות אל השמיים אני נשכב על הספסל חושב על החיים אני חי לי במציאות כל כך נהדר סוחר במערבולת של ים לדאגות לא מבין איך אפשר לחיות היום אחרת ונרדם עייף ברוב המחשבות הומה! הנה מגיע לילה, רוצה לראות ירח, התריסים קצת מסתירים פותח התריסים ולא רואה ירח כי את ירח מסתירות שורות של בניינים הולה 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 הולה